ירושת הבת, גימל, האם הבת חייבת לחתום על ויתור ירושה? שאלה עומד לפנינו בזה הלשון. אבקש לברר האם חייבת הבת לחתום על ויתור ירושה, או שהיא יכולה לדרוש פיצוי על חתימתה על ויתור ירושה, והאם גם בכספים שנמצאים בבנק על שם אבי או על גבי קרקעות. אנחנו ניתן הקדמה על הבנת השאלה. כידוע, על פי חוק המדינה, הבת יורשת שווה בשווה עם הבן. על פי התורה, הבת לא יורשת, רק הבן, כמו שדיברנו על זה בהרצאה אחרת. כרגע השאלה היא, האם לאבא היה כדירה, ובצוואה, בחוק המדינה, היורשת יורשת הבת והבן בשווה, ממילא בא עכשיו הבן ותובע מהבת, שתוותר על חלקה בירושה, כדין תורה שהבת לא יורשת. השאלה האם הבת חייבת לחתום, ואם היא חייבת לחתום היא יוכל לדרוש פיצוי או פשרה, והאם זה דווקא בקרקעות שרשומות בטאבו על שם שניהם כתוצאה מצו הירושה, והאם גם בכספים. התשובה היא, כדי לבאר את העניינים אנחנו נראה כמה שיטות בנושא. בתשובות מאריאז אנזל, בסימן כ"ח, פוסק שהבת חייבת לחתום על ויתור ירושה. הטעם שלו, בזמנם לא היה הדין של טאבו, לא היה הנועל של רישום קרקעות בטאבו כמו בזמננו. ומילא, השאלה הייתה יותר מעניין זכויות, שכיוון שהקרקע רשומה על שם הבת, אז כביכול יש לבעל, לבן, יש ביד הבת, יש לו זכויות, לא ממש ממון, והוא רוצה לתבוע ממנה שזכויות שלו תתבע אותו בחזרה. השאלה היא, אם אפשר לתבוע את החבר שלו לא תביעת ממון, רק תביעת זכויות. אומר מארי אנזל, אומר ככה, בחושן משפט יש דין בסימן עיני סיב זין, שאם אחד תובע את החבר שלו תביעת ממון, והחבר כופר, אז הוא נשבע, נתבע, שביעת עשת. פוסק הרמב״ם, בהלכות טוען וניתן, אומר ככה, שלא רק אם הוא תובע אותו כסף, והוא כופר, הוא חייב לשבע שבועת עשת, אלא אפילו אם הוא תובע מחבר שלו, שיש בידך שטר זכות עבורי. דוגמה, אדם שיש לו איזשהו מסמך, שמסמך הזה יכול לעזור לו בדברים אחרים, במשפט אחר שהוא נמצא, והמסמך נמצא ביד מישהו, הוא מבקש ממנו שיביא לו את זה, והוא לא רוצה לתת לו. הוא אומר, זה לא נמצא אצלו. הוא תובע אותו לדין תורה, והוא דורש ממנו, שתביא את המסמך. הוא אומר, המסמך לא אצלי. האם הוא חייב שבועת עשת? אומר הרמב״ם, שאפילו תובע את החבר או זכות שיש בידו, והנתבע לא רוצה. הוא אומר הרמב״ם, כופים את הנתבע להמציא לתובע את השטר. אם הוא כופר, והוא טוען שאין בידו, משביעים אותו שבועת עשת. כדין נתבע שכופר ואומר לתובע שממון חברו בעינו בידו. והרב המגיד, המגיד משנה על הרמב״ם, מביא מקור לזה מהגמרא. רואים מכאן שאף על פי שהנתבע לא מחזיק בידו ממון חברו, רק זכות חברו בלבד, והוא לא שווה ממון אצל הנתבע, הוא נחשב כמו תופס ממון חברו בידו, וחייבו חזר לשבועת עשת, כיוון שהוא חייב להוציא ממון זכות חברו, זכות לתת ביד חברו. עוד ראיה מביאים מאריאז אנזל בסימן כ"ח מדברי רבינו המהרש"ל בים של שלמה בבא קמא פרק ט' סימן למד ג', הוא מביא ראיה מהגמרא במסכת בבא קמא דף ק"ב. כתוב בגמרא שמי שקונה שדה מחבר שלו והוא חושש שהמוכר ירמה אותו, הוא מפחד שהמוכר ירמה אותו, אז הוא אומר למוכר שהוא קונה את השדה עבור החבר שלו, והחבר שלו היה אדם תקיף מאוד, כתב המוכר את השטר המחיה על שם חברו. אחרי כן בא קונה לחבר, ואמר לו, תשמע, אני קניתי שדה, קרקע, ורשם זה על שמך, אני מבקש, תכתוב לי שטר על שמי.
כתוב בגמרא שהמוכר, שהחבר חייב לכתוב לו שטר המכירה. למה? כי זו זכות שהגיעה לידו שלא כדין. אלא אם כן הוא טוען שהכתיבת השטר תגרום לו הפסד, שיצא מזה שם שהוא מוכר נכסים. וטעם זה לא שייך באחות היורשת. הוא רואה בי כאן שאדם שיש בידו זכויות שלא שלו, הוא חייב להחזיר אותם לבעל הזכות. והטעם שהוא חייב באמת לכתוב לו שטר. מה באמת הטעם? כתבת על שמי קרקע? הקרקע, הדירה הרשומה על שמי, למה אני חייב להעביר את זה ממני? אומר המהרש"א שכופים על מידת סדום, שבכל דבר שזה נהנה וזה לא חסר, כופים עליו, גם כאן. הרי אחות לא יכולה ליהנות מהדירה, שהרי אסור לקחת את הקרקע, זה הרי גזל, הרי הקרקע שייכת לאח שלה. ממילא היא גוזלת את ה... היא גוזלת, ואסור גם לשבת את הקרקע ולקחת כסף על זה, כי היא גוזלת את המלווים, שהיא לא יכולה ליהנות מזה, כיוון שהיא לא יכולה ליהנות מהקרקע, לכן כופים אותה על מידת סדום, להחזיר, להוציא את הזכויות ממנה. מידת סדום זה נקרא, וסדום זה היה דבר שזה נהנה וזה לא חסר, אז חייבים לתת לה נהנה, אבל בסדום זה המנהג של מנהג רוע ורשע, שגם דבר שזה נהנה וזה לא חסר, גם נהגו ככה. הנה הדברים קל וחומר. אם בדין הזה, שהאדם עשה בעורמה וכתב שטר על חברו, חייבו אותו חז"ל, לכתוב שטר לחברו ולהחזיר לו כדי שלא ינזק, קל וחומר בנידון דידן, שהאח לא עשה כלום, אלא חוק המדינה, חוקי המדינה, הקרקע רשומה על שמו, וזה נגד ירושת התורה. אז פשוט שחייבת האחות לכתוב לו שטר. שלוש תשובות פני משה חלק ב' סימן ט' ז', מביא בשם מערית, שחייבת לחתום מדין השבת אבדה, שכיוון שהקרקע שייכת לאח, ואינה רשומה על שמו, כדין תורה, חייבת האחות להשיב את האבדה לבעלה. סיכום הדברים, שלפי המערייז, היא חייבת לחתום, כיוון שזכויות של אדם זה כמו ממון, למערשל מטעם חופים במידת סדום, ולמערית מדין השבת אבדה. מכל מקום מצאנו הרבה מפרשים שפוסקים שצריכים לעשות פשרה בין הבנות. הראשון שדם בזה זה בשאלות ותשובות הדברי חיים בחוש משפט חלק ב' סימן ג', שהוא כותב וזה לשונו, כך נוהגים כל העולם שמפשרים והוא כיתר בעיני העולם בעצחר אמירה וחתימה. כך גם כותב השואל ומשיב במהדורת נינה בחלק ג' סוף סימן ק' וזה לשונו, מה ששמע מאיזה גדולים, דבת, שבת שאינה רוצה לתת חתימה לבנים, ובדיניהם, בדיני הגויים, גם הבנות יורשות, שמחויבים לתת כסף לבנות, והיא לא מחויבת לתת חתימה בחינם, והוא שאלת אם זה אמת, אני אומר לך, זה אמת, כך נמצא בשאלות ותשובות בני משה, תשובה ארוכה בזה, וכותב השואל ומשיב, ואני כתבתי בזה בתשובה בסמיכות, ראיה לזה על פי דברי התוספות בבקם הדף ממעמוד ב' ואף שבתרומת הדשם והמרשל מפקפקים על דברי התוספות מכל מקום הדין דין אמת עד כאן לשונו ובתשובות הרי פסמים הוא הביא ראיה מהסוגיה בבקם שלא חייב לחתום על שטר הוא מביא בגמרה שאחד שכתב קרקע בשם ריש גלותא לא כופים את המוכר לחזור ולכתוב שטר מכירה אחר ללוקח. למעשה זה בעצם סותר את מה שאמרנו מקודם, זה נושא אחר איך ליישב את הגמרא הזאת, אנחנו נדבר על זה בפעם אחרת, אבל מה שחשוב לנו לענייננו, שיש ראיה מהגמרא שלא צריכים לחתום. והפוסקים שחייבים לחתום סוברים שזה לא ראיה מהגמרא הזאת, כיוון שם הוא גרם נזק לעצמו שאומר לכתוב שטר על שם אחר. לכן אין חובה למוכר לעשות את הטובה, כיוון שהוא עצמו הביא על עצמו את הנזק. שאין כן האח היורה שלא גרם לעצמו, חייבת האחות לחתום לו על ויתור הירושה מגיע לו על פי תורה. זה באופן כללי שיטות הפוסקים. בעצם יש כאן לתמוע דבר מאוד מעניין. הנה, לפני מאות שנים לא היה עניין רישום בטאבו מקובל כמו בימינו. מי שרשם קרקע על שמו זה לא היה נחשב כמו מוחזק שעוד לא התקבל רישום קרקעות בטאבו כמו בזמננו. במקום אחר הבאנו מחלוקת הפוסקים בדין מי שמוחזק ג' שנים בקרקע רשומה בטאבו על שם אחר, שיש פוסקים שיש חזקת ג' שנים אפילו רשום בטאבו על שם אחר. אבל בזמננו ביארנו שבזמננו הכל הולך לפי הרשום בטאבו, והרשום בטאבו מוחזק בנכס ממש.
לפי זה, לכאורה היה נראה שכל דברי הפוסקים שאמרו שצריך לעשות פשרה, זה רק היה בזמנם. שבאמת מי שרשום הוא לא ממש בעלים. אז במילא, אם אנחנו מבקשים ממנו טובה מהבת למחוק את הרישום, אז זה הנידון, האם זה ממש, האם אפשר לחייב אותה או לבקש ממנה פשרה. אז זה יש לידון. וראיה לזה שהמאריזל בסימן כ"ח הוא הביא ראיה ממי שיש בידו זכות לחברו. זאת אומרת שהוא התייחס לכל הנושא של הרישום בטאבו, הוא לא התייחס לזה כבעלות ממש, אלא כזכויות. ועל זכויות אנחנו דנים האם יש חיוב על הבעל לתת זכויות, שבזה יש סוברים שאף על פי שמיקר הדין חייבת להעביר זכויות, מכל מקום כיוון שדין ירושת הבת לא מובן לסתם אנשים. לפיכך, אם הוא בא לדבר מהבעל שתעשה מעשים לטובת הבן, יבוא לידי קטטה, לכן נהגו לפשר ביניהם שלא מעיקר הדין, רק למען השלום. אבל בזמננו, שנהגו לעשות רשום בטאבו, והרשום בטאבו זה בעלות ממש, הרי לכאורה זה ממש כאין גזל, אז מה פתאום, מה השאלה בכלל, אם היא חייבת לחתום או לא חייבת לחתום, ודאי שהיא חייבת לחתום. נכון, צריכים לשלם לשכר תרחה על זה שהיא באה וחותמת, מטרידים אותה, אבל למה להתפשר על דבר שנגד התורה? ולכאורה, עלה בדעתי לומר, לא נחלקו הפוסקים, אלא על כספים של אביה, שנמצאים ביד הבת, שהיא חייבת לתתם לבנים ללא פשרה, ובעצם, הפוך, בעצם לא נחלקו הפוסקים על כספים של אביה שנמצאים בידה, שחתת לבנים, והמחלוקת שלהם זה רק על חתימה, או לעשות מעשים עבורם, אבל להוציא גזל מידה, פשוט שהיא חייבת, ובזמננו שרישום בטאבו ממש בעלות על הנכס, לכאורה היה נראה שחייבת לחתום ללא כל פשרה, אבל מצאתי בשלוש תשובות ציצי אליעזר, חלק ת' ז' סעיף עוד נון ב', שהטעם שנהגו לפשר בירושת הבת, ומפני שאם לא נעשה פשרה, יש חשש גדול שהבנות יפנו לערכאות להוציא ממון אביהם מיד הבנים, ואין אדם מעמיד עצמו על ממונו. לפיכך ראו חכמי הדור לתקן תקנה לפשר הבנות, כדי לפייס דעתם שלא יפנו לערכאות, ורק מחמת סיבה זו תקנו לעשות פשרה. מבאר שם שאין זה סותר למה שכתבו הראשונים שבירושת הבת אפילו מחמת התקנה עשו לתקן שתירה שבת, שמוכח מדברי הרשב"א בבית יוסף, מובא בבית יוסף בטור חושבים שזמן חבב, שאם ניכר מהתקנה שאינה מעשה צדוקים אין חשש תקן גם בירושת הבת, וכיוון שאין התקנה להשוות בירושתם רק לפשר ביניהם, זה לא מעשה צדוקים, וכל התקנה זה כדי שלא יבואו חלילה לפנות לערכאות, להוציא מהמון שלא כדין. לפיכך ראוי לפשר קצת כדי למנוע תקלה זו. ולפי זה נראה שגם בכספים של אביה בבנק ראוי לפשר, כיוון שיכולה על פי ערכאות להוציא מיד הבנים מחצית. לכן צריך לעשות פשרה כדי שלא תפנה לערכאות, תיטול שווה בשווה. סכם את הדברים שלמדנו. דינים העולים מכל מה שדיברנו, א', יש אומרים, שאין הבת חייבת לחתום על ויתור ירושה בחינם, ויכולה לדרוש תשלום, ממון עבור החתימה. כך כתב מארי בסן, ומובא בשאלות ותשובות פני משה, בחלק בית סימן תדוו. כך הפוסק השואל ומשיב במהדורת נינה חלק ג' סוף סימן קופיות. כך כותב הרי פסמים בשאלות ותשובות חלק א' סימן קוף חופתת. אמר שם בשאלות ותשובות סימן חפחת, ובדברי חיים בשאלות ותשובות חלק א' חושב משפט סימן חלק ב' סימן ג' כתב שהמנהג פשוט לתת לאחיות תשלום עבור החתימה, וזאת פשרה ביניהם. יש אומרים צד שני שחייבות לחתום בחינם, והטעם בזה אמרנו בשעה מערית שהוא מדינה שבת עבדה, שהרי ממון אחיהם נאבד על ידי חוקי הירושה של המדינה, ובאדם להציל ממון אחיהם, כשם שחייבת תורה חייבה תורה להשיב עבדה לבעליה, חייבות לחתום להשיב עבדה. בתשובות מאריז, אנזל כתב שהטעם הזכויות הם כממון. למרשל שקופים מידת סדום, הטעם הוא כשקופים מידת סדום שבדבר שזה נהנה וזה לא חסר, קופים ליהנות את השני. וכן בדין זה, רואים מכאן שהבת אסורה ליטול ממון זה, שגזל הוא בידה ואינה חסרה כלום בחתימה זו והכי הנהנה. ובמנחת יצחק ושאלות ותשובות חוש משפט חלק ב' סימן צדיקי, כתב שהטעם על פי החתם סופר, שזה לא מדין השבת עבדה, אלא כיוון שגזל הוא בידה, שהרי נכתבה ירושה על שמה שלא כתורה, והרי מחזיקה בגזל, לפיכך חייבת להשיב הגזלה לבעליה. ג' על פי המבואר, ציצי אליעזר,
תקנת הפשרה היא כדי שלא יפנו להרכאות, והיא תקנה גדולה מאוד, ולפי זה לא רק בחתימה על ויתור ירושה, כדי לרשום הנכס בטאבו הדינקן, אלא גם בכל ירושת הבת ראוי לפשר בין הבנות, כדי שלא יעבור לנטול בהרכאות חלקן. לפי זה צריכים לדעת שבעצם בכספים שביד הבנים, היה לכאורה, היינו אומרים, שאם לבנים יש כספים ביד, אז לא צריך לפשר בבנות, כיוון שהכספים האלו שבידם ביד של הבנים, לא צריך להגיע לבנות, אז לא צריך לפשר עם הבנות, אבל האמת היא שאותו רעיון שאמרנו מקודם, שאנחנו חוששים, שאם אנחנו לא נפשר עם הבנות, הבנות ילכו להרכאות ויוציאו חצי מהירושה, אנחנו רוצים, ראוי כן, לעשות פשרה גם בנושא הזה. בנושא הזה של, של, של הכספים האלו, להתפשר עם הבנות. אפשר עוד לומר שיש בזה גם עניין, עניין של שלום בית, בין הילדים, הבנים והבנות, לפשר ביניהם ולתת להם את חלקם, כמו שהסברנו במקום אחר, שנושא שבעצם מדין קרובה, בנות הן קרובות לאבא, לא פחות מהבן. הסברנו בהרצאה אחרת, שהעניין של ירושה של הבן, שהבן יורש את אביו, זה עניין של הוא עצם מעצמות של האבא. הפרט קרובה, הקרבה להם שווה. מילא, כשאדם מוותר משלו, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו חזרה. וכל מה שאדם מוותר למען השלום, יש בזה דבר גדול מאוד מאוד מאוד. אף פעם אדם לא מפסיד על זה שהוא מוותר למען השלום. מה שאדם מוותר בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא נותן לו כפל כפליים. וראוי לדעת שכל ששלום אין כלי מחזיק ברכה יותר מהשלום. השלום זה הכלי שעל זה נכנס הברכה. כמו שהמשנה אומרת, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. למה? כשיש שלום יש כלי, הברכה יש לאיפה לחול. כשאין שלום אין מקום לברכה לחול, ואז זה כמו כלי שיש חור. כמה ברכה שנכנס תמיד הכל יוצא החוצה. צריכים לדעת שהשלום הוא דבר מאוד מאוד חשוב, ואף פעם בן אדם לא מפסיד מזה שהוא עושה שלום, מזה שהוא מוותר על ממונו. ממון זה דבר שבא, ממון דבר שהולך, אבל שלום זה דבר קיים. יותר מזה, צריך לדעת שהעיקר בממון זה לא כמה ממון יש, אלא עיקר הוא הברכה בממון. יש אנשים שיש להם הרבה ממון ואין להם ברכה בממון. יש אדם שיש לו מעט ממון ויש לו ברכה בממון. כשיש ברכה בממון, אז גם מעט מאוד ממון הוא שווה הרבה הרבה יותר. לעומת זאת, כשיש הרבה הרבה ממון ואין ברכה, לא עלינו, זה לא שווה שום דבר. כאשר בן אדם נוהג במידת השלום, מוותר לאחיות ונותן להם, הוא מרוויח פה כפל כפליים, כי למרות שהתורה עצמה מדין ירושה, התורה נתנה את הירושה לבן, זה מצווה אחת, אבל הבן מותר לו, ואפילו מצווה גדולה למען השלום, לתת ולמחול על ממונו, כדי להשכין שלום בין האחים ובין האחיות, ולפשר ביניהם, כדי שלא יבוא ידי מחלוקת, ולא עלינו משפחות גדולות נהרסו, על הנושא הזה של ירושות, על מחלוקות, וגדול גדול מאוד השלום, מי שזוכה לבוא, לבוא לאחים ולאחיות, ואפילו כאשר יש צוואה, שהצוואה בין האבא גורמת פילוג בין האחים והאחיות, ראוי לילדים להגיד לאחד לשני, נכון שהצוואה גורמת פילוג, ואנחנו לא רוצים לנהוג כפי הצוואה, מותר, כי הצוואה היא דבר אחד שהאבא נתן לילדים כך וכך, אבל אנחנו לא רוצים לנהוג ככה כדי שלא יהיה מחלוקת בינינו, רוצים לחיות באהבה, באחווה, בשלום. השלום הוא דבר שהוא קיים, ובוודאי כל מי שנלחם למען השלום, הקדוש ברוך הוא משלם לו כפל, כפל כפליים. לא מצא הקדוש ברוך הוא מחזיק ברכה, כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. ועל זה סמכו חכמינו ואמרו שקדוש ברוך הוא בורא לכל הצדיקים שי עולמות, כי העולמות, עולמות של שלום, אין דבר יותר גדול. כמו שאמרו חכמינו, תמלא חכמים מרבים שלום בעולם, שנאמר השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום.